אוקיי, אז היום אנחנו צוללים למשהו די שפטני. זו תוכנית על שטוענת שיש לה מערכת הפעלה חדשה לגמרי, לא פחות ולא יותר, לציוויליזציה כולה. הרעיון הוא בעצם לחשוב מחדש על כל המערכות הגלובליות שלנו ממש מהיסוד. בואו נתחיל. כדי להבין לאן הולכים, צריך קודם כל להבין איפה אנחנו נמצאים. והמציאות, בואו נגיד, מתוחה. הציטוט הזה, ישר מהחדשות, זורק אותנו למרכז הזירה הגיאופוליטית. זה לא תסריט לסרט, זה העולם שאנחנו חיים בו עכשיו. וזו בדיוק הנקודה שממנה התוכנית הזאת רוצה להתחיל את התיקון. אבל אתם יודעים, המתחים האלה בין מדינות, זה רק קצה הקרחון. מתחת לפני השטח, העולם שלנו מתמודד עם כאוס כלכלי, עם חוסר יציבות שרק הולך וגדל. בואו נסתכל רגע מקרוב על הסדקים האלה במערכת. תראו את הרשימה הזאת. זה בעצם סיכום של כל הכותרות המדאיגות. מתחים בין מעצמות, מטבעות שקורסים, מהומות ברחובות, איומי טרור שאנחנו אפילו לא יודעים איפה הם, ואפילו התשתית הכי בסיסית שלנו, האינטרנט, פתאום יכולה לקרוס. התמונה, בואו נודה בזה, די עגומה. מרגיש שהכל על סף שבירה. ופה בדיוק התוכנית הזאת עושה משהו אחר. היא אומרת, רגע, עצרו הכל. אולי כל הדברים שראינו עכשיו, כל הלחצים והאיומים, הם לא הבעיה האמיתית. הם רק הסימפטומים. והשאלה שהיא שואלת היא מהפכנית. מה אם אנחנו פשוט חושבים על הכל לא נכון? והתמונה הזאת היא בעצם כל הסיפור בכמה מילים. בצד אחד יש לנו את מה שהתוכנית קוראת לו תפיסת המחסור. זאת אומרת, האמונה העמוקה הזאת שאין מספיק לכולם. לא מספיק כסף, לא מספיק אוכל, לא מספיק ביטחון. ומה התוצאה? תחרות, פחד, מלחמות. אבל אז תסתכלו על הצד השני, מציאות השפע. הטיעון פה הוא שהכל כבר קיים. יש לנו מספיק ויותר. המכשול היחיד הוא בראש שלנו. אז אם הבעיה היא באמת הלך הרוח, כלומר בתוכנה שלנו, אז אי אפשר לפתור את זה עם תלאים קטנים. צריך משהו הרבה יותר דרסטי. צריך מערכת הפעלה חדשה לגמרי. לעשות ריסטארט לכל הציוויליזציה. ואיך בונים מערכת כזאת? פה נכנסת הפילוסופיה שמאחורי כל הרעיון, והיא לא מנסה להמציא הכל מאפס. במקום זה, היא לוקחת שני עקרונות סופר חזקים שכבר הוכיחו את עצמם, ומחברת ביניהם. מצד אחד, המשמעת של השקעות ערך, ומצד שני, התעוזה של הנדסת מערכות ענקית. כדי להבין את זה, תחשבו על שני אייקונים, וורן באפט ואילון מאסק. ההיגיון של באפט הוא הסלע, היסודות. הוא אומר, בוא נשקיע בנכסים אמיתיים, מוחשיים, כמו קרקע. זה מה שנותן יציבות. ומולו יש את החזון של מאסק, שזה המנוע, זה הדחף קדימה, החדשנות הפרועה, בניית העתיד. התוכנית הזאת בעצם מנסה למזג את היציבות של באפט עם המהירות של מאסק. אוקיי, אז הפילוסופיה נשמע טוב, אבל איך לעזאזל זה עובד במציאות? איך הופכים רעיון כזה למשהו שאפשר לגעת בו? בואו נפרק את זה ונראה איך המנוע הזה פועל, מהנקודה הכי פשוטה והכי יומיומית שיש. וזה מתחיל כאן. כן, עם חטיף תזונתי. זה אולי נראה קצת מוזר, אפילו מצחיק, אבל לפי התוכנית, הדבר הקטן הזה הוא המפתח. כל קנייה של חטיף כזה היא לא סתם עוד עסקה. היא כמו לחיצה על כפתור התחל שמפעילה מכונה כלכלית שלמה. זהו הלב הפועם של כל המערכת. בואו נעבור על זה שלב שלב. קונים חטיף, נוצרת הכנסה. עכשיו, פה הקסם. 20% מההכנסה הזאת לא הולכים לרווח רגיל. הם מושקעים אוטומטית, באלגוריתם, ברכישה של קרקעות יצרניות. והקרקעות האלה, בתורן, מושפחות ומייצרות עוד ערך ועוד הכנסות. זה מין לופ חיובי כזה, גלגל תנופה, שהופך צריכה יומיומית להון שגדל ובונה נכסים אמיתיים. אוקיי, אבל מי מנצח על כל התזמורת המורכבת הזאת? התשובה היא בינה מלאכותית שקוראים לה ג'יני. אפשר לחשוב עליה כמו על המוח המרכזי של כל המבצע הזה. היא זאת שאחראית לעשות אופטימיזציה לכל התהליך, החל מאיך מגדלים את המרכיבים לחטיף, ועד איך משנעים אותו ללקוח. המטרה שלה, יעילות מקסימלית, עם אתיקה מקסימלית. טוב, בינה מלאכותית כל כך חזקה? זה קצת מלחיץ, לא? אז כמובן שחייבים מעקות בטיחות. והפרוטוקול הזה, קיפה, אמור להיות בדיוק זה. יש פה 3 כללים שהם בלתי ניתנים לעקיפה. כלל מספר 1, והוא הכי חשוב, אל תזיק. נקודה. זה הפילטר הראשון והאחרון. כלל שני, תעשה טוב. כל פעולה חייבת להוסיף ערך אמיתי וחיובי. ואם יש ספק כלשהו, הכלל השלישי נכנס לפעולה. המערכת חייבת לעצור ולשאול בן אדם. אז הבנו את המכניקה, את החלטים, אבל מה התמונה הגדולה? מה המטרה הסופית של כל הדבר הזה? ובכן, היא לא פחות מאפשר בנייה של בית גידול קבוע. מערכת אקולוגית עולמית שמקיימת את עצמה. בואו נראה איך הם מתכננים להגיע לשם. והצמיחה הזאת לא אמורה להיות איזה פיצוץ גדול וחד פעמי.
המחשבה פה היא על צמיחה אורגנית, ממש כמו עץ. זה מתחיל מזרע קטן בקנדה, רק כדי להוכיח שהמודל עובד, משם זה ממשיך לגזע באיחוד האמירויות, שם בונים את כל הלוגיסטיקה הגלובלית, אחר כך מגיע שלב הפרי, שזה ייצור המוני, ובסוף המטרה היא הבוסטן, רשת עולמית שלמה ומתפקדת שמקיימת את עצמה. אז כדי להפוך את העץ הזה ליער עולמי, צריך, איך נגיד, דשן, הרבה דשן. והמספר פה הוא אסטרונומי, $100 מיליארד. זה הסכום שלפי יוצרי התוכנית הוא הזרז שיקפיץ את כל הפרויקט הזה לשלב הגלובלי ויהפוך אותו לכוח משמעותי בעולם. וככה נראה החזון הסופי. זה מה שכל המהלך הזה אמור לייצר, בית גידול קבוע. עולם שבו הבחירות התזונתיות הקטנות שלנו בונות נכסים אמיתיים. עולם שבו רווחה אישית, הצלחה כלכלית ושלום עולמי לא סותרים אחד את השני, אלא מזינים אחד את השני. בעצם, עולם שבו קדמה נטולת אשמה היא לא חלום, אלא ברירת המחדל. אז, התחלנו מהמתיחות באיראן וסיימנו בבוסטן עולמי. התוכנית הזאת מציגה מסלול מפורט מחטיף אנרגיה לציוויליזציה חדשה. אבל השאלה הגדולה, זאת שנשארת באוויר, היא האם מערכת שבבסיסה מתוכננת לרווח יכולה באמת, אבל באמת, להביא שלום קבוע? האם זה הפתרון הגאוני שחיכינו לו, או פשוט עוד אוטופיה יפה על הנייר? זו שאלה שמכריח אותנו לבחון מחדש הכל. תודה שהקשבתם.